בלילה של חמישי התבשרנו תוך כדי שאנחנו בפגישה של חברי גרעין התיישבות ביהודה, התבשרנו בכאב רב על רצח של חברי גם יהודה דימנטמן, שפעל איתנו הרבה בתנועת נחלה גם בעבר ובפעילות על ארץ ישראל. באותה שעה שהיינו ככה בתוך הפגישה ובסערת רגשות על העניין, הבנו שהדבר היחיד שיכול לחיות ולתת קצת חיים בדבר הזה אחרי רצח כזה מזעזע, כשהאויב ודאי שהוא רוצה להחליש את האחיזה היהודית בארץ ישראל, הבנו שהדבר היחיד שיכול לחזק ולרומם ולהרים לתחייה קצת, לתת אור לעם ישראל, זה עוד האחזות בארץ ישראל. ובאותו לילה גרעין התיישבות ביהודה מחליט לעלות לקרקע ביחד מבנים לנופי יהודה, שזה קרקע של אדמות מדינה שצמוד בצמידות לקריית ארבע. עלינו לקרקע, משפחות ובני נוער, והקמנו בית שם, מבנה עם יציקה, מבנה שלם, מבנה גדול ועוד כמה מבנים, גם יבילים וגם מבנה לא יביל. לצערנו באותו היום המח"ט מעדכן אותנו שהוא הולך לפנות אותנו, כשהוא אומר שגם הוא ואנחנו מבינים שגם האוג לא רוצים לפנות, כי הם מבינים שזה אחרי הרצח לגיטימי והגיוני, זה התקוות חיים היחידה, חוץ מזה שהשטח שם הוא שטח שהוא שטח יהודי. הוא אומר זה החלטה מדינית? הוא אומר בעצם זה החלטה מדינית, ואנחנו מבינים שההחלטה ישירות מגנץ, כשהבעיה שלהם זה בעצם שהם לא רוצים שיקום עוד אביתר. אז תוך כדי שאנחנו שומרים עוד שההספדים ועוד לא קוברים את הדם של יהודה עוד שוטט, אז הוא כבר אומר, אומרים המדינה אומרת, הממשלה אומרת, אנחנו מתכוונים לפנות עוד צמוד לשבת את המאחז הזה, את היישוב הזה, שסוף סוף קם לזכרו של יהודה דימנטמן. למה? כדי שלא יהיה עוד אביתר, כאילו אביתר זה איזשהו משהו רע, אביתר שסוף סוף אחרי הרצח הנורא של יהודה גואטה, שתנועת נחלה עלתה לשם ביחד עם הגרעין התיישבות, ביחד עם מועצת שומרון, סוף סוף החייה את עם ישראל, נתן אור גדול של ציונות, של המשך עשייה, של המשך התיישבות, הרתעה, הרתעה הכי גדולה למחבלים. אז עכשיו הממשלה רצתה באה ולפנות את נופי יהודה. איפה אתה פוגש את יהודה לראשונה? כיהודה דימנטמן אני הכרתי בישיבת נצבי בבית אל שלמדתי שם. לאחר מכן הייתי איתו גם בפעילות במקומות כמו המאחז עוז ציון ומקומות נוספים שהייתי, כמובן בחומש יהודה דימנטמן היה בשנים האחרונות מאוד מאוד פעיל שם וגם גר במקום. יהודה היה באמת בן אדם מדהים, בן אדם של חיוך. רק לפני שבוע יצא לי לדבר איתו ככה במקרה ושידר שמחה וככה דיברנו, ועל זה שעדיין לנו אין ילדים, והוא אמר שלהם לקח זמן עד שיש לו ילדים, והוא היה כולו איש עשייה ובאמת איש של רצון ליישב את ארץ ישראל וליישב בשביל עם ישראל, באמת עם אהבת עם ישראל מאוד מאוד גדולה. ובאמת אנחנו מקווים להמשיך את השליחות הזאת שהוא החדיר ונתן לנו בחומש ובמקומות נוספים כשהכרנו אותו, ולהחדיר את זה בכל מרחבי ארץ ישראל. אתם עושים שם פעילות לזכרו של הרב ולדמן, שאתה גם תלמידו, נכון? כן, זהו, היום התבשרנו בצער שהרב אליעזר ולדמן, שהוא רבי ומורי, ראש ישיבת ניר קריית ארבע, שאני זכיתי ללמוד בשבע שנים האחרונות, אני זוכה ללמוד ויונק ממני את תורתו. הרב אליעזר ולדמן הוא חינך אותנו וגדלנו על ברכיו, כמובן כל הפעילות של ארץ ישראל, עוד שלא זכינו, כן, שהרב אליעזר ולדמן הקים את קריית ארבע חברון, ישיבת ניר קמה עוד בממשל הצבאי בחברון, ועד ימינו אלה שכל פעם באנו והתייעצנו איתו, וגרעין התיישבות ביהודה מצולם סרטון שלנו איתו, שהוא מחזק אותנו, ואני זוכר באמת שהרב אליעזר ולדמן, בסרטון שם אני אמרתי הרב אליעזר שבעזרת השם, אנחנו נקים את היישוב, וגם אם ייקח הרבה זמן, הכל טוב, כמה זמן שייקח, ואם לא הילדים שלנו. הרב אליעזר פשוט עצר אותנו עם כל החולשה שלו, שכבר הוא כבר נהיה קצת יותר חלש, עצר ולא הסכים לשמוע את זה, הוא אמר, מה פתאום, מה פתאום, מהר, זה יקרה עכשיו, עוד עכשיו, עכשיו זה יקרה. הרב אליעזר כל הזמן, בלי ייאוש, תמיד עם תקווה, תמיד עם אופטימיות, וככה הוא חיזק אותנו כל הזמן לפעול, בשביל עם ישראל ובשביל ארץ ישראל, ובאמת אנחנו מתכוונים לעשות אירוע הערב לזכרו, אירוע בנופי יהודה, שבו אנחנו גם נספר על הרב אליעזר, וגם יש שם עוד כמה בעזרת השם דוברים ורבנים שמקווים שיגיעו. נופי יהודה, אתה מקווה שתהפוך ליישוב. ואנחנו מקווים מאוד שהממשלה והמדינה תקים שם יישוב ותאפשר לנו להקים שם יישוב. זה הדבר הכי הכי הגיוני אחרי כאלה דברים נוראים שקורים. וגם הפיגוע שהיה עכשיו בחברון, של רמי ישיבת ניר.
כל הדברים האלה, הדבר היחיד שלא ייתן מוטיבציה לאויב לפגוע בנו עוד פעם ועוד פעם, זה ליישב את מרחבי ארצנו, נקווה שיקום שם יישוב גדול, ובכל האזור של קיית ארבע, ובכל יהודה ושומרון תתפתח, ויקומו יישובים וערים נוספים. וכמובן עוד מילה אחרונה, בחומש עלה, העלו, אני מבין שהעלו הלילה מבנים וקרוונים, אני מקווה מאוד, אני, אמנם אני הקטן, אבל אני מצטרף לדרישה ולקריאה של כולם, שכולם מבינים שזה מחויב, שהממשלה לא תעז, לא תעז לגעת ידה על המקום הזה. אם היא תעז לגעת ידה במקום הזה, הממשלה הזאת תעוף לכל הרוחות. הממשלה הזאת שמילא אין לה זכות קיום, שתעז לפגוע במקום שממנו אותו רוצח, שרצח את יהודה דימנטמן כדי לא להשאיר שם שום אחיזה, אם היא תעז לפגוע בו, זה דבר נורא והיום, ועם ישראל יתקומם בכל כוחו מול הדבר הנורא הזה והיום הזה.